טוב, זה המדריך לקשירת עניבה של חגי. שמים את הקטן באזור הזה, שמים את הגדול מעל בצורה כזאת, עושים איקס, ואז מכניסים את הגדול בחור. מסדרים יפה. יש לכם ככה. עכשיו לוקחים את הגדול מתחת בין הקטן לזה, מלפפים פה, ומכניסים אותו בין יש לכם ככה. עכשיו את זה אתם מכניסים פה, ככה, ויש לכם עניבה, רק לאירועים, חתונות, מסיבות, מועדונים וכו'. עכשיו את זה מכניסים פה, כאן, קח קצת זמן, כאן וזמן זה חרוז. חגי! למה?